יש שני שלבים בלחימה. אחד זה בעצם זה השמדת הגדודים של החמאס, זה מסגרות הלחימה המאורגנות שלהם. עד היום הושמדו 16-17 גדודים מתוך 24, ואחר כך יש לך עדיין טיהור השטח. שני הדברים, הפעולה הראשונה בדרך כלל יותר קצרה, הפעולה השנייה יותר ארוכה, ואנחנו עוסקים בשני הדברים גם יחד. לא נתפשר על פחות מניצחון מוחלט. ניצחון מוחלט מחייב את חיסול ראשי הטרור והשמדת היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס. ניצחון מוחלט מחייב את השבת חטופינו הביתה. ניצחון מוחלט מחייב שעזה תהיה מפורזת בשליטה ביטחונית מלאה של ישראל ושליטה ישראלית על כל מה שנכנס לעזה. אני מתחייב כאן בפני לוחמינו, אני מתחייב בפני המשפחות השכולות שאיבדו את היקר להן מכל, ואני מתחייב בפני משפחות החטופים. אנחנו לא נעצור, לא נסיים את המלחמה בלי השבת יקירנו הביתה, לא נסיים את המלחמה בלי הניצחון המוחלט. עכשיו אני אומר בפשטות, ביושר, הניצחון ייקח עוד חודשים ארוכים, אבל אנחנו נחושים להשיגו.